בעיה שאם אנחנו... אתה שומע? אנחנו צריכים לראות אם אנחנו מוציאים עכשיו זה כאילו ברק או לא. מה קורה אם אתה מוציא את הכרטיס? איזה כרטיס? יש כרטיס בתוך הזה. הוא צריך להיות בפנים הכרטיס. אבל הוא לא מקליט? הוא לא מקליט. אוקיי. שיהיה פתוח פה, בסדר? בתוך... זה ו... זה כאילו השליטה שלנו על הסטרים. אוקיי, זה ותמונה, על יד זה. זה ותמונה, על יד זה, בדיוק. כן, זה מדבר מעניין. אז יש שם קודם כזה, תעשי 50-50. לא, זה תמיד זה היה, אבל עכשיו פתחתי בשבילך. את יכולה לקחת זמן ולהיכנס לאולם למטה ואחרי זה למעלה, אוקיי? בסדר. לתוכנה? כן. כן, בטח.
אני אעשה. יש סטרימים כרגע? Oh, there's one thing. I have a cable here.
for audio. You see, you see here? You see this cable that's going over the edge? The little one, the black, no, right here, in front of you? One left? Negro. Sí. זה בשביל האודיו. אז לשים את זה איפה. ואולי תזיד מה יש שם גם איזה טוטוריאל של איך לפתור.
אני אעשה את זה, ואת זה, אני אגביר את זה טיפה, אבל שומעים את זה ממש טוב.
זה בדילי. נכון? סבבה. זהו. כולה כבר מהיה עם עוד פאנל. בוא, אני אראה לך מה אני חושב על פאנל. וואי, אני פשוט כאילו... אני לא יודע, כי זה כל כך מורכב לסדר את זה, ועכשיו אחרי את הכל, שובר את הלב שלי, אני לא אהיה פה. Plane tickets to my email.
vodka, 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 vodka. Gala? Yes? Can you move this cable over? Again. Can you move this over so it's just like these are together? Yeah, cool. Yeah, here? No, just a little further.